טוב, אתה שומע דובי? אני חייב ללכת כי יש לי מחר מבחן. אז ביי. מה אמרת? מה אמרת? אל תתחיל איתי. אני אלוף בבדיחות אמא שלך. אל תתחיל איתי, אל תתחיל. אתה יודע מה? מתחילים. אמא שלך כל כך רזה שכשהיא שמה חולצות פסים יש עליה רק פס אחד, פס אחד. אמא שלך כל כך צעירה שכשהיא נולדה שמו עליה תווית 100% כותנה. שלך כל כך צעירה שהיא מתקלחת עם מכסחת דשא. שלך כל כך נמוכה שכשהיא יושבת עליה במדרכה היא יכולה לנדנד ככה את הרגליים, ככה. שלך כל כך נמוכה שכשהיא מציינת תמונת פספורט רואים את כולה, לא רק את הראש, גם את הרגליים. שלך כל כך נמוכה שעושה טיול ג'יפים בארגז חול. שלך כל כך נמוכה שכשהיא רוצה לשחק 6 בשימישו ולזרוק לו קוביות היא צריכה לדחוף אותם כל כך חזק, כל כך חזק. שלך כל כך נמוכה שהיא לא מגיעה לרצפה. איך אתה אומר כדבר כזה? אתה יודע מה, לא משנה. אשאיר לך את זה ליום אחר. אמא שלי זקנה שמה? מה? אמא שלך כל כך זקנה שכשהיא הייתה בבית ספר לא היה שיעור היסטוריה. אמא שלך כל כך זקנה שהטיול שנתי שלה היה יציאת מצרים. אמא שלך כל כך זקנה שכשהיא הולכת היא דורכת על השדיים שלה. אמא שלך כל כך זקנה שהכירה את בורגר קינג עוד כשהיה נסיך. אל תדחוף אותי, אל תדחוף אותי. אמא שלך כל כך זקנה שרשום על תעודת לידה שלה פג תוקפו. שלך כל כך זקנה שהתנ"ך היה היומן הפרטי שלה. שלך כל כך זקנה שכשהיא ראתה פארק היורה החל לרוץ לזיכרונות. הבנת דינוזאורים זקנה? כן? אמא שלך כל כך זקנה שכשהייתה בת 18 עשתה רישיון לדינוזאורים. שלך כל כך זקנה שאפילו הזיכרון שלה היה בשחור לבן. שלך כל כך זקנה, זה אחד טוב. אמא שלך כל כך זקנה שכשאדוני אמר ויהי אור, היא זאתי שהדליקת אור. לשמן? אל תקרא לי שמן. אתה קורא לי שמן? אתה קורא לי שמן? מתחילים על בדיחות של שמנים. שלך כל כך שמנה שעדיין לא יודעים מה האזור החיוג שלה. אמא שלך כל כך שמנה כשהיא שולחת את התחתונים שלה לכביסה, מחזירים את התחתונים עם מכתב לא עושים כביסות לאוהלים. אל תתחיל. שלך כל כך שמנה כשהיא עולה על המשקל רשום המשך יבוא. כל כך שמנה כשהיא עולה על המשקל רשום נא לעלות אחד אחד. שלך כל כך שמנה שכשהיא הולכת לקולנוע יושבת ליד כולם. אתה מכיר את זה שאם החלון פתוח קצת ואז יש הרבה רוח שומעים. אז אמא שלך כל כך שמנה כשהיא בלי חולצה אז היא עושה ככה בפופיק שלה וזה ככה נכנס. לא הבנת? כאילו זה פופיק. שלך כל כך שמנה שבים המלח היא לא צף. שלך כל כך שמנה שרואים אותה מהירח. אמא שלך כל כך שמנה שאם היא הייתה טיטניק הקרח היה טובע, לא היא. הקרח שלך כל כך שמנה שהיא נכשלה בבדיקת הריון. אמא שלך כל כך שמנה שבקיץ, אתה יודע מה הפרנסה שלה? אתה יודע איך היא מתפרנסת? בלמכור צל לאחרים. אמא שלך כל כך שמנה כשהיא לובשת חולצה ירוקה חושבים שהיא אגד. אמא שלך השתתפה בסרט סקס בעיר הגדולה בתור העיר. אמא שלך כל כך שמנה כשהיא הולכת אחורה היא מצפצפת. אמא שלך כל כך שמנה כשאבא שלך ראה טלוויזיה ואז היא כזה לרגע חלפה הוא פספס 3 תוכניות. ככה אתה מתחיל. כל כך שמנה שאני מכיר אותה מגיל 10 ואני עדיין לא מכיר את כולה. אמא שלך כל כך שמנה שסוג הדם שלה זה שוקולד פצפוצים. אמא שלך כל כך שמנה אמא שלך כל כך שמנה כשעובדת ברפת הפרות שרות לה בוא הביתה מו. יש לי משהו אחרון להגיד לך. אמא שלך כל כך שמנה שבטירונות העונש היה להקיף אותה 3 פעמים. זהו. ראית? מה אמרת? מי טיפש? בוא אני אגיד לך משהו רגע על אמא שלך. שלך כל כך טיפשה שהיא הולכת לקולנוע עם שלט. שלך כל כך טיפשה שהיא נפגעה ממכונית חונה. כל כך טיפשה שהיא נכשלה אפילו בבדיקת דם. אמא שלו, כן, זה הוא כל כך שמנה שכשלא היה כסף לדלק היא מכרה את האוטו בשביל שיהיה לה כסף לדלק. אוקיי. שלך כל כך טיפשה שהלכה למקדונלדס לא כל כך אהבה
והקטינה את האוכל בשקל 90. הקטינה אותו. לך כל כך טיפשה כשהיא שולחת פקס, כן, פקס, היא מדביקה עליו בול. אחרי שאמא שלך ניסתה להרוג דג, ניסתה להטביע אותו. אחרי שאמא שלך ניסתה להרוג ציפור, היא העיפה אותו מצוק. שלך כל כך טיפשה, אבל ממש טיפשה, כשהיא ראתה משחק כדורגל וזה נגמר בתיקו, היא שאלה למי? כן? אתה בטוח? אתה בטוח? כן? אתה רוצה להתחיל איתי? אגב, יש לי עוד משהו עם כדורגל. אמא שלך כל כך טיפשה שהיא שיחקה במחשב במשחק כדורגל והיא צעקה על השופט. שוט, היה שעון. אמא שלך הייתה ביג בן. הביג בן. שלך כל כך טיפשה שהיא הלכה לסרט שהיה רשום פלוס 18, אז היא הזמינה עוד 17 חברים חינם. אמא שלך כל כך טיפשה שהיא צופה בערוץ הקניות עם עגלה. אמא שלך כל כך טיפשה שהיא משקה את הפרח של ה-ICQ. שלך כל כך טיפשה שהיא הלכה לסרט הטיטניק עם חגורת הצלה. שלך כל כך טיפשה שהיא עברה בכביש, ראתה שלט עצור, היא חיכתה שהוא יעבור לסע, ככה סע, שפתאום יהיה רשום שם סע. בדיוק? מה אתה מתחיל איתי? אל תתחיל איתי, אל תתחיל איתי. נראה לך מה זה להתחיל איתי. אמא שלך כל כך טיפשה שהתחתנה עם אבא שלך. יש לי שאלה קצת לא קשורה. אתה יודע למה כל ישראל הם אחים? כן, אתה יודע למה? אני אגיד לך. בגלל אמא שלך. זאת אומרת, נעלבת. חשבתי אנחנו בבדיחות של אמא. אני חשבתי אבל. מה אמא שלי? איך מכוערת את שמה? או, בדיחות של מכוערת, אה? אמא שלך מכוערת. מכוערת. אמא שלך כל כך מכוערת ש... רגע, אני אגיד לך. אמא שלך כל כך גבוהה, כן? אמא שלך כל כך גבוהה שעל הראש שלה יש כבר קרח. מכוערת? לא כבר? יש לי. כל כך מכוערת כשהיא מציצה החוצה מחלון, כן, של אוטו שהיא נוסעת, נותנים לה דוח. שלא, כל כך מכוערת שהגננים משתמשים בה כדחליל. אמא שלך כל כך מכוערת שכשהיא מסתכלת במראה היא אומרת לעצמה, העיקר הבריאות. אמא שלך כל כך מכוערת כשהיא רואה חתול שחור, החתול שחור הולך אחורה ויורק 3 פעמים. אל תתחיל, בוא. אמא שלך כל כך מכוערת כשהיא שוכבת על החוף, המציל מנסה להחזיר אותה לים. מה אתה כי הוא חושב שהיא... אמא שלך כל כך מכוערת שכשהיא הולכת לגן חיות, החיות זורקים עליה אוכל. כל כך מכוערת שהיא עושה סיוטי לילה, פרדי קוגר. אמא שלך כל כך מכוערת שאפילו אם היא הייתה ילדה, מייקל ג'קסון לא היה נוגע בה. ג'קסון. שלך כל כך מכוערת שאפילו דודו טופז לא נושך אותה. כן. אמא שלך כל כך מכוערת כשהיא ניסתה להעניק אותך, הייתה צריכה לסמם אותך. שלך כל כך מכוערת שאבא שלך לוקח אותה לעבודה. למה? בשביל שלא יצטרך לתת לה נשיקת פרידה. אמא שלך כל כך מכוערת שאפילו עיוור לא עושה איתה יחסי מין. אמא שלך כל כך מכוערת כשלקחת אותה לגן החיות, אז השומר אמר לי, תודה שהחזרת אותה. אמא שלך אין צל? כי אמא שלך כל כך מכוערת שהצל שלה אפילו ברח ממנה. אמא שלך כל כך מכוערת שהיא נכנסת להתקלח, המים בורחים. כמה היא מכוערת? בהם לשלם בקרקס, ושומרים עוד כסף בשביל לא לראות את אמא שלך. אוף. אמא שלך כל כך מכוערת. טוב, נו, את מי אתה יכול להאשים חוץ מאת סבתא שלך? כל כך מכוערת שהפנים שלה זה אמצעי מניעה. כל כך מכוערת שחותכים בצל, הבצל בוכה. אמא שלך כל כך מכוערת, כשסיימתי לדבר איתה בטלפון, היה לי דלקת אוזניים, כן. יופי, תגיד לה תודה. שלך כל כך מכוערת כשהיא זרקה בומרנג, הוא לא רצה לחזור אליה. אמא שלך כל כך מכוערת כשהיא הלכה להשתתף בתחרות חיור והפסילו אותה על מקצוענות. אמא שלך כל כך מכוערת שבא לי לבכות. טוב, בסדר, אני נכנע. אני מסיר את הכובע שלי ואומר לך כמה אתה טוב. אתה יותר טוב ממני. הצלחת. אל תדבר ככה לאמא שלי יותר. שמעת?